שלום, אני גלית מאתר במו ידינו, במו.co.il. היום אני רוצה להציע לכם הצעה וללמד אתכם, להראות לכם ולהדגים לכם איך אפשר לשדרג את הבית או כל פינה בבית עם וילון. כן, זה נשמע נורא מבהיל. וילון, אוי, אני לא יודע לתפור. זה עולה נורא יקר. לא, אני רוצה להרגיע אתכם. אפשר לעשות וילונות מאוד מאוד בזול ומאוד מאוד בפשטות, גם בלי מכונת תפירה. זה מאוד פשוט ליצור וילונות, והוילונות משדרגים כל פינה בבית באופן ממש ממש מוחלט ומדהים. כל פינה נראית נהדר כששמים לה וילון. זה מוסיף כל כך הרבה גם לדירות שכורות, גם לדירות חדשות. כשזה מעשה ידינו, שזה בלי תפירה, בלי מאמץ גדול, אפשר תמיד להחליף, לשנות צבע, לשנות צורה, לשנות בד, לשנות עובי. אפשר לשחק עם זה בצורה מאוד מאוד קלה. אני מציעה לכם היום לקנות הדרכה. איך לעשות וילון ללא תפירה. ההדרכה היא במחיר מאוד מאוד סביר. כנסו ותראו. והתוצאה היא מקסימה, היא שווה כל אגורה שתשקיעו. גם אם תקנו בד יותר יקר, זה יצא לכם מאוד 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 זול. אז אני ממליצה לכם להצטרף אלינו ולקנות את ההדרכה. פה למטה, בלינק שנמצא, תגיעו לחנות הפייסבוק שלנו, בה תוכלו לקנות הדרכות ואת ההדרכה של איך ליצור וילון ללא תפירה. מי שיקנה את ההדרכה יקבל את ההדרכה תוך שבוע מיום הקנייה. אז להתראות ובהצלחה.